זוכרים את הסצנה הזאת? זה לא ממש אותו דבר בלי הפסקול, נכון? נסו לדמיין חיים שלמים בשקט מוחלט. ארגון הבריאות העולמי מעריך שיש בעולם כ-466 מיליון אנשים שסובלים מאובדן שמיעה. כשליש מהאוכלוסייה מעל גיל 75 סובל מירידה בשמיעה, ואחד מכל אלף תינוקות נולד חירש. במחצית המקרים, הסיבה היא שינוי גנטי יחיד. כמו שגיאת כתיב אחת בספר שלם. מערכת השמיעה שלנו היא מערכת מורכבת שפועלת בתזמון ובדיוק של תזמורת צימפונית. גלי קול מרעידים את אור התוף. אור התוף מרעיד את עצמות השמע. עצמות השמע מרעידות נוזל בתוך מבנה שנקרא השבלול, והתנועה הזו של הנוזל מגרה תאים מיוחדים שנקראים תאי סערה, שאחראים לתרגם את הגירוי הזה לאות חשמלי שמועבר למוח. שינוי גנטי יכול להפריע לפעילות של רכיב אחד בלבד, אבל זה עלול להספיק כדי להכשיל את המערכת כולה. לפני כמה שנים הגיעו למעבדה שלנו שתי משפחות שבהן חלק מבני המשפחה סובלים מירידת שמיעה הדרגתית. אחרי עבודה רבה, חוקרים מהמעבדה הצליחו לזהות שינוי בגן בשם סין 4 שאחראי לחרשות. מערכת השמיעה שלנו מאוד מאוד דומה לזו של עכברים. אז באמצעות עכברים שהונדסו גנטית לשאת מוטציה בגן סינפור, יכולנו ללמוד על התפקיד של אותו גן בפעילות מערכת השמיעה גם אצל בני אדם. אנחנו רואים כאן תמונות ממיקרוסקופ שבהן צבענו את תאי הסערה שבשבלול, ואפשר לראות שהיעדר הגן גורם לאובדן הדרגתי של תאי הסערה. התאים בעצם מתנוונים ונעלמים, והעכבר מאבד את היכולת לשמוע. המטרה שלי בפרויקט הזה היא לפתח טיפול גנטי שיצליח למנוע את הידרדרות השמיעה בעכברים, ובתקווה בהמשך גם אצל בני האדם. אני בעצם רוצה להכניס לתוך אותם תאי סערה שעתידים להתנוון את הגן שחסר להם, וככה למנוע את הידרדרות השמיעה. כדי לעשות את זה, אני משתמש בשיטה שהיא חיקוי של הטבע. אני משתמש בווירוסים מלאכותיים. וירוסים הם למעשה קופסאות קטנות שמכילות חומר גנטי. כשווירוס נכנס לתוך תא, הוא משחרר את החומר הגנטי הזה בתוכו, וזה עלול להזיק לתא ואפילו להרוג אותו. אלה הם הווירוסים שאנחנו מכירים, כמו שפעת או קורונה למשל. בשיטות של ביולוגיה מולקולרית, אפשר לייצר וירוס מלאכותי. כזה שלא מכיל את הרצפים הגנטיים הטבעיים שלו, אלא רצפים גנטיים שאנחנו בוחרים. בצורה זו, אפשר להשתמש ב... בווירוסים כמערכת להעברה של מידע גנטי. יצרנו במעבדה וירוסים מלאכותיים שמכילים את הגן סין-4, אותו גן שפגוע במשפחות החרשות, וטיפלנו בעכברים באמצעות הווירוסים האלה. לשמחתנו גילינו שהטיפול שלנו מסוגל למנוע את הידרדרות השמיעה של העכברים באופן מלא. אתם בטח שואלים את עצמכם איך אנחנו יודעים. הרי זה לא שאפשר לבקש מעכבר להרים את היד אם הוא שומע צליל, נכון? אז מה שאנחנו עושים זה שאנחנו מקליטים את הפעילות החשמלית של גזע המוח, בעיקרון שקצת דומה לבדיקת אק"ג, ומודדים את התגובה לצלילים שונים. אנחנו רואים כאן הקלטות אמיתיות של גלי שמיעה, יש כאן עוצמת גירוי הולכת ועולה, כמו הגברה של הווליום, ואפשר לראות שבעוד שהעכבר שטופל בווירוס הריק, כביקורת, לא מגיב בכלל, העכבר שטופל בווירוס שיצרנו שומע כל כך טוב שהוא מסוגל להגיב לצליל אפילו בעוצמה של לחישה. כשמסתכלים במיקרוסקופ על השבלול של העכברים המטופלים, אפשר לראות שהטיפול באמת מנע את אובדן תאי הסערה שאחראים לקליטת גלי הקול. יש לפנינו דרך ארוכה מאוד, אבל אם הכל ילך כמו שצריך, אנחנו מקווים שבעתיד ניתן יהיה להציע טיפול כזה למשפחות האלו ולאחרות. טיפולים גנטיים הם תחום שתופס תאוצה לא רק בחרשות, ואני מאמין שבעתיד אנחנו נשמע יותר ויותר על וירוסים. לא כגורמי מחלה, אלא דווקא כתרופה.